נפלו פה, הכל, הכל קסם נפל בחצר, הכל בסדר. הלך בכביש, בכביש ריבונו של עולם, בכביש. מאז שיצא לפנסיה, ציון, סב ל-11, היה המלווה של חגי, צעיר בעל צרכים מיוחדים, בהסעות למוסד החינוכי בבאר שבע. הוא מלווה ילד חינוך מיוחד. הוא מת על הילד הזה, מת. הוא לא מוכן לקחת חופש. שלא מלווה, שלא מבין, יטפל. וגם הילד הלך. ציון פרץ, בן 70, וחגי זבלבסקי, בן 19, נהרגו הבוקר בכביש הדמים בדרום, כשהמונית שבה נסעו התנגשה במסעית. משפחתו של חגי הסתגרה היום בקיבוץ אור הנר, וביקשה לשמור על פרטיותה. הגענו לתאונת דרכים קשה מאוד בין רכב פרטי למסעית. בזירה היו 3 נפגעים, פצוע אחד ולא דופק ולא נשימה, שנאלצו לקבוע את מותו לאחר מספר דקות. המונית שבה נסעו ציון וחגי פנתה שמאלה לכיוון באר שבע, ואז התנגשה בהם מסעית, ככל הנראה אחרי שנהג המונית לא נתן זכות קדימה כנדרש בחוק. אבל בדקות שבהן אנחנו מצלמים, כ10 נהגים התעקשו לעצור ולומר לנו מיוזמתם שהגורם לתאונות הקטלניות והקשות בכביש הזה זו התשתית המסוכנת. עד שבה ישימו רמזור או כיכר, לא יעזור לאף אחד כלום. זה מסוכן מאוד כאן. מאוד מסוכן, זה צריך להיות, פה את שמת מרמזרת, רמזור צריך להיות. התשתית פה היא חד משמעית, היא מטעה, היא מבלבלת. יש פה כמות מטורפת של מכוניות על הכביש הזה, על כביש אחד. 100 בני אדם נפגעים בכל שנה בכביש 232, כך ב-15 השנים האחרונות. 44 בני אדם נהרגו, מעל 1,500 נפצעו. רק בצומת שבו הייתה התאונה הבוקר, נפגעו 64 בני אדם ב-5 השנים האחרונות בלבד. שנים רבות שתושבי עוטף עזה זועקים על הציר הראשי היחיד המסוכן, עד כה שופץ פחות מרבע מהכביש, ובו נתיב אחד צר לכל כיוון, שמשמש עשרות אלפי אנשים, ובין היתר גם מאות מסעיות בכל יום שנוסעות לעזה. להתעורר, להתעורר, כבישים מדממים, כבישים, משפחות, הורסים משפחות, סתם על כלום.